אליהו הנביא, כשהיה בהר הכרמל, הוא מוכיח את עם ישראל על שיהיו עובדים לבעל, ואומר להם, תראו, אם הבעל הוא האלוהים, נלכו אחריו. תחליטו באיזה צד אתם. אל תבלבלו את המוח. אם הבעל הוא האלוהים, עד הסוף. לא בית כנסת, לא שבת, לא ברית, שום קשר. ניתוק מוחלט. ואם השם הוא האלוהים, לכו אחריו, אבל עד הסוף. אין שום קשר לדברים האחרים. אבל אליהו צועק להם, עד מתי אתם פה שיחים על שתי הסעיפים? פעם פה ופעם שם. פעם פה ופעם שם. מה זה? אין לכם חוט שדרה? אתם לא מבינים מה אתם רוצים מעצמכם? אתה לא יכול לרקוד על שני חתונות. תראו לעצמכם, אחד הוא גם בחיזבאללה וגם בצהל. זה לא פה ולא שם, כאילו משוגע לגמרי. אלה מול אלה זה מלחמה. בעל זה נגד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא זה נגד בעל. איך ילך? איך ילך? וזה רבותיי אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות בעולם. והכי מצחיק, מילא אתה יודע שאתה לא בסדר, מילא אתה מבין שזה טעות. אני רוצה להסביר משהו. אני חושב שאני כנראה לא מובן היטב, אז אני חייב להעביר את דבריי. אני לא מדבר על אחד שנמצא בדרך. אחד שנמצא בדרך והוא עדיין פה ושם, אז הוא בדרך, הוא לאט לאט עולה. בסדר. אבל אחד שהופך את זה לדרך חיים, אני מתכוון. שהוא יש לו גם כן פילוסופיות ואידיאולוגיות להסביר שבאמת צריך גם את זה וגם את זה. כביכול זה לא סותר, אתה יכול להיות חרדי וללכת לים מעורב, אתה יכול להיות דתי, אתה יכול להיות דתי ללכת לברכה מעורבת, אתה יכול להיות דתי וללכת למשחקי כדורגל כאלה ואחרים, אתה יכול להיות כאילו פרווה שהוא לא פרווה, שעטנז כזה של תרכובת של שני דברים שלא מתחברים ביחד. זה כמו אחד אומר לך, הבשר הזה חצי כשר חצי טרף, המקווה הזה חצי כשר חצי פסול. אין דבר כזה. אין מציאות רבותיי של חצי חצי. זה או פה או פה. אז אדם שלוקח את זה בתור דרך חיים ויש לו איזה אידיאולוגיות ופילוסופיות והסברים והשקפה מוטעת ומטעה את האחרים, טעינו וטעתנו. גם טעינו וגם הטעינו אחרים. זה פשוט נורא והיום.